שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הרביעי במרץ ל-11 במרץ 2017. התחיל לנו חודש עם המון המון אנרגיות, עם המון דחיפה קדימה, עם המון חוסר סבלנות, אנרגיה שבאסטרולוגית מתבטאת באורנוס וצמידות למרס וצמידות לאריס ומולות ליופיטר ומרובה לפלוטו. מה זה אומר בעצם? זה אומר שאנחנו הרבה פחות סבלניים, אנחנו רוצים להתקדם קדימה, אנחנו רוצים להשיג את שלנו, אנחנו רוצים להשיג אותו עכשיו, אנחנו יכולים להתעצבן ככה, אנחנו יכולים גם שהאנרגיה הזאת תצא קצת משליטה ותעורר כעסים, או תעורר מאבקים בחיים שלנו, או ויכוחים. היציאת חוצץ הזאת היא מאוד מאוד חשובה, המרדנות עולה על הפרק, ומרדנות יכולה להיות הדבר הנהדר ביותר שמגיע אלינו, אל האנושות, כי היא הרי זו שמשנה תהליכים, ובתקווה משנה אותם לטובה ומשפרת אותם. אבל כאשר המרדנות הזאת נעשית בצורה לא מאוזנת ולא חכמה, היא יכולה לגרום לריאקציות שמביאות לתוצאות גרועות יותר, כתוצאה מהטראומה שעוררה המרידה. כלומר, מישהו שחס וחלילה, חס ושלום, עושה איזשהו מעשה הפגנתי כדי לדבר על איזשהו סבל שמתרחש, אבל עצם המעשה שהוא בחר לעשות גורם ללא מעט סבל וטראומה בעצמו, ובמקום לקדם את מה שהוא רצה לקדם, רק יוצר אנטגוניזם. ניקח את הדוגמה הזאת, נאמץ אותה לתוך החיים הפרטיים שלנו, ונבין שגם אנחנו צריכים לשנות ולהתגמש ולהשתפר, אבל להיזהר לא לזרוק את התינוק יחד עם המים. מצד שני, לכל ההשפעה הזאת, יש לנו בשמיים השפעה מאוד פסיבית, השמש בצמידות לנפטון, השפעה שיכולה לעורר קורבנות, השפעה שיכולה לעורר את הרצון הזה לברוח אל תוך העולם האישי שלנו, עולם הפנטזיות שלנו, לברוח מהמציאות המלחיצה הזאת, ולהשתבלל בתוך עצמנו. ואנחנו רואים פה איזשהו סוג של נדנדה, איזשהו סוג של נדנדה, נדנדה שמצד אחד יכולה להביא אותנו לפעולה קיצונית קדימה, להרבה מאוד מתח, הרבה מאוד מתח עצבי, הרבה מאוד מתח מוחי, שגורם לנו לתחושה של התשה, שכתוצאה ממנה כל מה שבא לנו זה להגיע הביתה, לשים את הרגליים על הספה ולשקוע. בין אם זה מול הטלוויזיה או במנוחה או עם ספר, או זה יכול להיות גם דברים אחרים כמו אוכל, קניות, רק בשביל ההנאה כמובן, או סקס, כל מה שמענג את הגוף שלנו. וכדי שהנדנדה הזאת תהיה מאוזנת, אנחנו צריכים להכיר בהשפעה הזאת בשמיים, ולא לתת לעצמנו להגיע להתשה, ולדאוג לחבר את עצמנו למתען, לפני שאנחנו מגיעים לתחושת אפיסת כוחות הזאת. בכלל, החודש בשמיים יש אנרגיות מאוד מאוד אינטנסיביות. המולות בין יופיטר לאורנוס תהיה מדויקת בעשירי למרץ, המרובה בין יופיטר לפלוטו יהיה מדויק ב-30 למרץ. כל החודש הזה יש בנייה אנרגטית. אני מזכיר לכולם שהצמידות של שני הכוכבים האלה, אורנוס ויופיטר, התחילה בשלהי 2010, תחילת 2011, עם כל המאבקים החברתיים, עם המהפכה החברתית והמחאה החברתית פה בישראל, עם אוקיופי וול סטריט וכל האביב הערבי. בעצם עכשיו לאנשים נופלים הסימונים, היינו בצמידות ועכשיו הכוכבים האלה במולות, זו נקודת קו פרשת מים. אנשים מבינים מה הצעדים הבאים, נופלים לנו הסימונים לגבי האחריות שאנחנו צריכים לקחת באופן אישי בקבוצה, כי אף אחד לא מבטיח שהעתיד שלנו יהיה טוב יותר אם אנחנו לא נעשה את זה בעצמנו. אנחנו צריכים לתרום לתוך הדבר הזה. אני רוצה קצת לדבר על המרובה הזה שהולך להיות לנו בסוף החודש, והולך ונבנה, אנחנו כבר מרגישים אותו, הוא הולך ונבנה לקראת סוף החודש בין פלוטו לבין יופיטר. קודם כל, מבחינות פוליטיות, חוץ פרלמנטריות ופנים פרלמנטריות, זה זמן של רעידות אדמה, זה זמן של גילויים, זה זמן של חוסר יציבות. והאופי הוולקני של הזמן הזה נמצא גם בחיים הציבוריים שלנו וגם בחיים הפנימיים שלנו. מצד אחד, חלק בנו, היופיטרי, שרוצה חופש ואופטימיות ושמחת חיים,
ולא רוצה להתעכב על הקשיים, ומצד שני אותו פלוטו שמוריד אותנו למטה, ואומר, חבר'ה, תסתכלו על החושך, כי אם לא תסתכלו על החושך, לא תהיו מאושרים. אם לא תטפלו בחושך, לא יהיה פה אור. שתי ההשפעות המאוד מאוד מנוגדות האלה, מפעילות עלינו לחץ. וגם באופן לא מטאפורי, זה זמן שגם הטבע יכול לעורר ריאקציות, וגם יכולות להיות רעידות אדמה, או יותר אסונות טבע. בכלל, המילות המפתח לחודש הזה, הם אובייקטיביות וקונסיסטנטיות. אובייקטיביות וקונסיסטנטיות, ולייצאת קצת מהרגש, יש כל כך הרבה אש בשמיים, כל כך הרבה אש וקרדינליות בשמיים, שקצת שיקול דעת יכול לקחת אותנו דרך ארוכה קדימה. ויותר מכך, יופיטר מדבר גם על הפילוסופיה שלנו, על האמת שהייתה אנחנו ממשיכים קדימה. ולכן, כשיש לנו את הפלוטו יופיטר הזה, משהו צריך להתגלות, משהו צריך למות ולהתחיל מחדש, איזשהו מהפך צריך לקרות כדי שאנחנו נבין את האמת שאנחנו צריכים ללכת לפיה, את הפילוסופיה שלנו, שאנחנו נרחיב את אופקנו. שלום ג'ורדי. בואי, רוצה לבוא להגיד שלום? כן? בואי. אז ג'ורג'יה בא להגיד שלום. אם שאתם רואים, אנחנו עברנו דירה. אוקיי. אז תראו, ברביעי למרץ, ונוס נכנסת לנסיגה, היא תשהה בנסיגה במזל תלה ובמזל דגים, עד ה-15 באפריל. ב-15 לאפריל היא נצמדת לחירון, במרובה לשבתאי, תכף נגיד מה זה אומר, ויוצאת מנסיגה. כשכל כוכב נכנס לנסיגה, התחומים שעליו הוא אחראי פועלים שונה, פועלים אחרת, וזה בעצם מאפשר לנו לתפוס נקודת ראות שונה, זווית אחרת, רחבה יותר לגבי איך להתייחס לנושאים האלה. ונוס קשורה למערכות יחסים, לאהבה, לסיפוק, להכנסה, למשאבים שלנו, לגוף שלנו, להרמוניה שיש לנו מסביבנו בחיים. כל הנושאים האלה יכולים להשתנות בזמן הזה. בזמן נסיגת ונוס, רווקים מוצאים בני זוג או בנות זוג, אנשים בזוגיות הרבה פעמים חושבים על להיפרד, נפרדים, או שפשוט הזוגיות משתנה והופכת למשהו אחר. כך גם בענייני אהבה, הכנסה והנכסים שלנו, ואם אנחנו מדברים על נכסים, זה יכול להיות הרכב והבית באופן הכי אישי שלנו, או שזה יכול להיות ההרמוניה הטבעית בעולם באופן גלובלי. היחס של הטבע אלינו והטבע ואלינו אל הטבע. אני זוכר שבנסיגת ונוס הקודמת, הגינה היפהפייה שהייתה לי בבית הקודם, נהרסה כליל. בעלת הבית התחילה שיפוצים, במטרה טובה כמובן, אבל השיפוצים, הדבר הראשון שהם עשו, זה החריבו את כל הקיים. זה היה מאוד מאוד מייאש, ולקח המון זמן לבנות אותם מחדש למשהו יפה ופורח. היא מעולם לא שווה להיות מה שהיא הייתה, היא נהייתה משהו אחר. וכך גם אנחנו בזמן הזה, בעצם אותם נושאים של הרמוניה, של יופי, של סיפוק, של מערכות יחסים, אהבה, הכנסה, נכסים, משתנים. והם משתנים כדי לעורר הרגשה. הרגשה של חוסר נוחות ועצב על כך שהם השתנו, ועל ידי כך בעצם חיזוק של החשיבות שלהם בחיים שלנו, או שמחה. שמחה על כך שהנטל הזה ירד מכתפינו, ואנחנו יכולים למצוא יותר סיפוק ויותר הרמוניה בחיים שלנו כתוצאה מהשינו. בין אם כך או כך, חשוב שניתן לעצמנו את הזמן, ברגע שהשינויים האלה מתרחשים, לחשוב איך היינו רוצים שהחיים שלנו ייראו בנושאים האלה. איך אפשר להביא את הנושאים האלה בחיים שלנו למקום יותר מספק והרמוני. וזה כמובן מוביל אותנו לעוד פעם לרצונות לשינוי שמובילים לעשייה. ואני אישית לא אוהב את ונוס בנסיגה, אבל היי, מי אוהב לצאת מאזור הנוחות שלו? מה שאנחנו צריכים לזכור, כי עצם היציאה מביאה להתפתחות, ואנחנו כולנו כאן, אחרי הכל, כדי להתפתח. עכשיו, אם אנחנו לא מתנהלים נכון בתקופה הזאת, אז ב-15 באפריל, כשוונוס צמודה לחירון, הכאב שלנו, הפצוע המרפא, המקום שממנו אנחנו שואבים חוכמה, דרך המגבלות האנושיות שלנו והכאבים שלנו, במרובה לשבתאי, אספקטים קרמטיים שחוזרים בחיים שלנו באופן חוזר ונשנה. אנחנו יכולים להרגיש שעשינו את אותו הדבר שוב, שאותה מעגליות חוזרת ונשנית
דופקת על דלתנו שנית. ולכן חשוב מאוד שכל ההחלטות שלנו בתקופה הזאת, בנוגע לכסף, למשאבים, לגוף שלנו, לאהבה, למערכות יחסים, לסיפוק, להכנסה, יהיו מאוד שקולות ומאוד זהירות. זה לא זמן להיות קפריזי. אם אנחנו כן נתנהל נכון בזמן הזה, אז ב-15 לאפריל אנחנו יכולים לזכות בהרבה מאוד חוכמה עמוקה יותר, וגם בסטטוס גבוה יותר, בדרגה גבוהה יותר, במובן של ההתייחסות שלנו לאותם נושאים. הדרך שבה אנחנו יודעים להתמודד איתם תהיה טובה וגבוהה יותר. מי שדווקא מגיע לעזרתנו החודש והשבוע, ב-9 למרץ, הוא מאדים. הטיפוס הלא אופייני לעזרה, הוא דווקא נכנס לשור. הוא לא אוהב להיות בשור. שור מרסן את מאדים. שור גורם לו לקונסיסטנטיות ולחשיבה קדימה, ולהרבה יותר יציבות. מאדים אוהב לפרוץ קדימה, ובעצם האש של מאדים פה מצטננת עם האדמה. ויש כל כך הרבה אש בשמיים, כל כך הרבה קרדינליות, שקצת קרקוע ושיקול דעת יכול מאוד מאוד לעזור לנו דווקא. בעצם כל הפעולה שלנו, כל היוזמה שלנו קדימה, כל הרצונות והמאהבים שלנו והחלקים הזכריים בכולנו, הופכים לשקולים יותר. הופכים לקונסיסטנטים יותר, אבל גם להקשנים הרבה יותר. זאת אומרת, יש פה משהו מאוד מיושב בשור, שיכול גם ללכת לכיוון העקשן וקשה העורף, וגם לכיוון שיודע מה טוב בשבילו ולא זז משם. לאחרונה, הנקודה החשובה ביותר השבוע היא ה-12 לחודש, נמצאת בדיוק ביום ראשון הבא, אם אני לא טועה, ובעצם יש לנו ירח מלא ב-22 מעלות של מזל בתולה. אתם יכולים לשים לב איזה כוכבים נמצאים לכם במפה סביב 22 בתולה, וכמובן במרובע ובמולות יש לנו את דגים במולות, ויש לנו את עקרב ושור בצדדים, אם אני לא טועה. קצת הפוך כרגע, אז אל תתפסו אותי במילה, אבל תבדקו את זה במפות שלכם. במידה וכן, הירח המלא הזה יהיה הרבה יותר עוצמתי עבורכם. הירח המלא הזה, במזל בתולה, עומד כמו תמיד מול השמש, תמיד בירח מלא זה שמש מול ירח, והשמש נצמדת אל חירון, וכולם ממרובה לשבתאי. עוד פעם, ספקטים קרמטיים, נגיעה בכאבים שלנו, וזה זמן לדין וחשבון. זה הזמן שלנו להשתפר, זה הזמן שלנו להתמקצע. זה הזמן שלנו להיות יותר קפדנים, קודם כל עם עצמנו. קודם כל עם עצמנו, ולאמץ דרכים בריאות ואחראיות יותר. קודם כל לגבי עצמנו, אבל גם לגבי האינטראקציה שלנו עם הסביבה, וגם, כמובן, זה מעלה את הדרישות שלנו מהסביבה עצמה. יש כאן עוד דבר. אנחנו בעצם נדרשים להבין שאנחנו באנו לתת פה סוג של שירות. שירות לאחרים דרך מה שאנחנו עושים. וכדי לזכות ביציבות ובסמכות שאנו מבקשים בחיינו, ולהצליח להתמודד עם הכאב בחיינו בצורה טובה יותר, עם החולשות שלנו, עם הנקודות שאנו פגועים בהן בעצמנו. זכרו, קירון הוא הפצוע המרפא, המקום שבו אנחנו פצועים בעצמנו, אבל בגלל שנגענו במקום הזה כל כך הרבה, ויש לנו כבר כל כך הרבה ניסיון באיך לטפל בו, לא רק שאנחנו מצליחים לטפל בעצמנו טוב, אנחנו גם יכולים לטפל באחרים שיש להם בעיות דומות, ולרפא גם אותם. ולכן, יש פה גם את העניין הזה, שאם אנחנו מבקשים להצליח להתמודד עם הכאב בחיים שלנו בצורה יותר טובה, עלינו באופן אישי להתבגר, לקחת אחריות, לאמץ אורח חיים בריא יותר, שגם מטפח ודואג לאחרים דרך העשייה שלנו. נותן פה שירות. נקודה אחרונה לשבוע הזה, ימים שיש קשר בין הירח לשבתאי, זה זמן להיות יותר חמים, יותר אוהבים, יותר תומכים כלפי עצמנו. השבוע, בשישי לחודש,
ומיד לאחר מכן, בשביעי ובשמיני, לירח יש קשר עם מרס ופלוטו. אלה דווקא הימים שיש לשים לב להיות יותר הגיוניים, יותר שקולים, לא לתת לסערת הרגשות לשלוט בנו, למנוע ריבים, למנוע כעסים מיותרים, ולא להתעקע בדרמה. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, לייעוצים אישיים, לקורסים, שיעורים פרטיים והרצאות, וכל שאלה שעולה על רוחכם, אני אשמח לשמוע מכם, וכמובן אני אשמח שתגיבו על הוידאו, על הוידאו ותשתפו אותו. אז בשם ג'ורג'יה ובשמי, שיהיה לנו שבוע מצוין, להתראות.